שלום, כאן ערן וברוכים הבאים למדריך חגיגי. האמת, ממש במיוחד לסוכות, חשבתי משהו שיכול להתאים, ופתאום נזכרתי בדניאל גינסבורג, אמן אפטר אפקטס מוכשר מאוד, שלפני זמן לא רב, שלח לי איזושהי עבודה שהוא עשה. אני רוצה קודם כל להראות לכם את הפרויקט הזה, ומה שאנחנו נעשה הפעם זה ננתח אותו, ונפתח אותו, נראה איך דניאל עבד, מה השפיע עליו, ואולי גם אראה לכם אלטרנטיבה טיפה יותר מודרנית שיכולה להאיץ את התהליכים האלה. אבל קודם כל בואו נראה את הפרויקט המקסים הזה, שנעשה בעצם למען הגברת המודעות לסביבה. בואו נראה את הסרט קודם כל. באנימציה הזאת יש הרבה דברים מאוד מוצלחים, בעיקר חוש התזמון, הסאונד אפקט, וגם האפקטים היותר ברורים ומובהקים של הגדילה, ההרחבה הזאת של האותיות והדשא. כמה מכם השתמשו באפקט של דשא באפטר אפקטס לאחרונה? אני מניח שלא הרבה. זה באמת הקישור שהזכיר לי את סוכות, כי זה קצת נראה כמו איזשהו סוג של סכך אולי, וגם טבע ומודעות לסביבה, אז הכל מתאים, והנה ההזדמנות להראות לכם קצת מאחורי הקלעים. אז משיחה קצרה שערכתי איתו, הוא אמר לי שבעצם ההשראה לפרויקט הזה הגיעה ממדריך שאני עשיתי בשנת 2009. את המדריך הזה אפשר למצוא באתר, באזור של האנגלית. יש כאן הרבה מאוד מדריכים שלא מופיעים בעברית, ואני יודע, הרבה פעמים ביקשתי ממני לתרגם אותם, או אולי להכין גרסה בעברית. אני מניח שזה לא יקרה, אנגלית היא לא שפה כל כך מסובכת. והאמת היא שכששומעים אותי מדבר באנגלית עם המבטא הכבד, אני כמעט נשמע כמו עברית, אז מן הסתם אפשר פשוט להשתיק למי שלא מבין ולראות את המדריכים. אז שווה לכם לעשות סיבוב באתר באנגלית. זה המדריך, או זה בעצם הסרטון הקצר שממנו דניאל אמר שהוא הושפע. וכמובן יש כאן מדריך שלם שמסביר צעד אחר צעד איך להגיע למראה הזה, שאגב הוא בכלל השראה מעבודות של פרומטאוס, חברה שמייצרת פרומואים ואריזות בעיקר ל-yes, אבל גם לערוץ הראשון. תחפשו אותם בפייסבוק, ראו קצת את האריזות לערוצי הסרטים, משם קיבלתי אני את ההשראה, וכמובן מאוד נחמד שדניאל קיבל את ההשראה ממני, וכך כולנו בעצם מעתיקים עושים רמיקס לאותו דבר. כמובן מוצע על ידי פרומטאוס. אבל בואו נתחיל ונדבר בתכלס איך עשו את זה, ונראה את השלבים של העבודה עצמה. אם ככה, הפרויקט הפתוח שדניאל שלח נמצא כאן באפטר אפקטס. אני בשלב הראשון רוצה פשוט להדליק את השכבות, אחת אחרי השנייה, רק להראות לכם מה נוכח בקומפוזיציה הזאת, ואז אנחנו נדבר בקצרה על חלק מהמאפיינים, ונראה איך בעצם דניאל עבד ואיך הוא הגיע לתוצאה שבעיניי היא פשוט מקסימה וזורמת. הטיימליין שיש לנו כאן מורכב מהרבה ליירים, חלקם אגב מוסתרים, הסיבה לכך תינתן ממש לקראת סוף השיעור, אבל אנחנו מתחילים בעצם משכבה של background שעליה יש מעבר מירוק לירוק, זה נותן בעצם את האווירה מאוד סביבתית אני מניח, ולאחר מכן אני פשוט אדליק את השכבות ואראה לכם אחת אחרי השנייה. אז בואו נרד רגע ונתחיל עם אני חושב מה שדניאל התחיל, וזה השכבה הזאת של הטקסט, שהיא מבוססת על המדריך שהראיתי, שמסתמך על פלאגין שקוראים לו סרפנטיין. ובעצם הטקסט הזה מתחיל מקטן ומגיע בעצם לנקודה הזאת שהוא ממלא את המסך. המשיכה הזאת מבוססת בעצם על הפלאגין, ואני מיד אראה איך זה נעשה, אבל לפני זה בואו נראה עוד קצת שכבות, ואז כמו שאמרתי נפרק אותם. אני פשוט אתחיל להדליק את השכבות הנוספות, לאו דווקא לפי הסדר, יש לנו כאן עצים, יש גם קצת פטריות, חלק מהדברים הם קומפוזיציות, הרוב כאן בעצם מדובר על פריימים שהם פריימים נייחים, סטילס פריים, שהאנימציה והתזמון והסאונד אפקט עושים אותם באמת למה שהם. בנקודה הזאת אני מניח שדניאל עבד על הדשא, הדשא הזה מבוסס בעצם על טקסט, שעליו יש אפקט של CC Hair, האפקט הזה שברוב המקרים לא נותן תוצאות כל כך טובות, במקרה הזה מאוד מרשים ומצליח להעביר היטב את הרעיון של דשא או של סכך. את זה בעצם עושים על ידי שינוי של הפרמטרים כאן, צפיפות השיער לדוגמה,
פשוט על ידי קיפרמים של האורך שבו השיער צומח, וכמובן אפשר לייצר שיער קצת יותר ארוך או פחות ארוך, בהתאם לצורך. אם אני רגע אוותר על האפקט, ואנחנו נפתח אותו, אנחנו נראה שיש כאן בעצם מסכה, שאומרת לאפקט מאיפה לייצר את השיער. ועל ידי ההגדרה שלה כ-map layer, ומכיוון שטקסט לא צריך להיות בתוך פרי-קומפוזיציה, כיוון שהוא תמיד continuously rasterized, אפשר להשתמש פה כאן בהקשר של המקום שממנו יצמחו השערות. וככה מקבלים בעצם את התוצאה הזאת. אז כל מה שיש כאן זה בעצם מספר קיפרמים עם שינוי של שקיפות, שמצמיח יפה את השיער מהאזור העליון של האותיות כאן. והנה קיבלנו סכך נפלא של דשא שצומח באופן מאוד מאוד משכנע מהקצה העליון של האותיות. אוקיי, בואו נתקדם הלאה ונלך בערך ל10 שניות שהרבה מאוד דברים אחרים צצים כאן, ונפעיל גם את השכבות הנוספות של הגדר שיש לנו, האבן שיש כאן, וכמו שאנחנו רואים יש פה גם כמה נוצות. הפדרס האלה שמופיעות כאן, בעצם מתייחסות לאנימציה של הכבשים שיש כאן. אז בואו נדליק את הכבשים ואת התרנגולת. האמת שהנוצות יוצאות מהתרנגולת במקרה הזה. יש לנו גם צל, שהיא שכבה די פשוטה, שהיא שוב מסכה שנמצאת במקום הנכון, והכל כאן בעצם חוץ מהסרפנטיין הוא דו-ממדי, רק שממוקם מאוד נכון ומאוד חכם. וכאן יש עוד שכבה שהיא בעצם שכפול של שכבת הדשא, שפשוט חוסמת קצת את הרגליים של הכבשים כאן. ולמטה, אם אנחנו נחזור, נראה שכאן עוד ליירים של עננים, שהם בעצם שכבות צורה, כמו שאפשר לראות, אני טיפה אתקרב כדי שיהיה קל לראות שזה בעצם מורכב מעיגולים, שנמצאים פה אחד מתחת לשני או מעל השני, ועליהם יש Drop Shadow ו-Bevel and Emboss, שזה בעצם Layer Styles, שהם מה שגורמים לענן הזה להיראות כל כך אמיתי ופאפי כזה. הלאה, יש לנו כאן שכבת צורה שמוסתרת על ידי שכבה נוספת של מסכה, נבחר שוב את המסכה ונראה, זה המסכה שבעצם נמצאת כאן כאלפא מאט, והשכבה הזאת לבדה היא מאוד נחמדה, היא בעצם נותנת סוג של שמש שמסתובבת. שוב, ניצול מצוין של השכבות צורה באפטר אפקטס, אליפסה ופוליסטר, שבעצם מסתובב, יש עליו סוג של רוטיישן, וגורם לכל הדבר הזה לראות מאוד מעניין. ונחזיר את זה למצב שנראה את כל השכבות עצמן. וכשזה מתחבר ביחד, אנחנו מקבלים את הפריים הנפלא הזה. אז אלה השכבות של הוידאו שנמצאות כאן. יש כאן עוד 2 שכבות של סגיר, שמתחילות בעצם את פעולתן כאן בסוף. הדבר הראשון זה בעצם מסכה שסוגרת את כל הקומפוזיציה למעין עיגול כזה, עם שנייה אחת מבט נוסף על הפנים החמודות האלה של הכבשים, ואז מופיע הלוגו של דניאל. ומה שעושה את כל האנימציה הזאת כל כך מוצלחת, זה באמת התזמון המושלם שהדברים קורים בה, ובמיוחד העניין הזה שבסוף יש לנו לפחות 2 שניות שכביכול לא קורה בהם שום דבר, מעבר לעצימת עיניים, מצמוץ של חלק מהשכבות, חלק מהשכבות הכוונה לחלק כמובן מהחיות כאן, התרנגולת והכבשים. זה נותן לנו טיפה מנוחה לקרוא את הטקסט, השמש ממשיכה להסתובב, והאקשן הנוסף הזה בסוף הוא משהו שבאמת עוזר למסר לעבור הלאה. בקולנוע לפעמים קוראים לזה secondary action, באפטר אפקטס אפשר לקרוא לזה איך שרוצים, אבל האנימציות הקטנות האלה, הן בעצם מה שנותנות את החיים לספוט הקטן והנפלא הזה. עכשיו אני רוצה לעבור איתכם די במהירות על חלק מהאלמנטים, כמו לדוגמה איך הוא יצר את העץ, ובוא נתחיל כמובן בכותרת המרכזית. אז זה כמובן נמצא כאן בתוך קומפוזיציה שקוראים לה סרפנטיין. דאבל קליק על הקומפוזיציה הזאת, ואנחנו מגיעים בעצם למקום שבו הכל קורה. כמו שאפשר לראות, הקומפוזיציה הזאת היא בפרוקסי אינייבל. זאת אומרת שמה שאנחנו רואים עכשיו זה לא התוצאה שאפטר אפקטס מרנדר, אלא קובץ רנדר שכבר משוייך אליה, כדי שנעבוד יותר מהר. הפלאגין הזה מאוד איטי, ולכן אני בחרתי לעשות את זה. אני אגש לפרויקט ואני אוותר על הריבוע הקטן הזה, ועכשיו מה שאנחנו נראה זה את הרנדר המקורי, כך שאנחנו נוכל במהירות לשחזר את הרעיון שהאפקט משתמש בו.
יש כאן שכבה של background color, זו אותה שכבה עם אותו רקע שהיה לנו מקודם, וזה רק לרפרנס, ממנו אנחנו נוכל לדגום את הצבעים. אני כרגע אוותר עליה. בנוסף, יש לנו את הטקסט, שקצת קשה לראות אותו, אז בואו נראה אותו רגע במצב של שקיפות. וזה פשוט המילה green up בפונט באהאוס 93, עם צבע כלשהו, אין פה משהו מיוחד. בנוסף לזה, יש גם path, וזה העיקרון שלפיו האפקט עובד. הפאת' הזה, כמו שאפשר לראות, הוא מעין סוליד קטן, ממש כמו null object, שעושה איזשהו מסלול. עכשיו, קצת קשה להתרשם מהמסלול שהוא עושה, אז אני אעבור רגע ל-Custom View 1, ואז אנחנו נוכל לראות שהמסלול הזה יכתיב לאותיות איך הם בעצם יורחבו. וזה הדבר החשוב ביותר כשעובדים עם הפלאגין הזה שקוראים לו Serpentine. אוקיי, אז עכשיו שאנחנו מבינים את הפרינציפ, בואו נייצר שכבת סוליד חדשה, נקרא לזה S2, על שם Serpentine 2, שהוא מה שאני עכשיו הולך להכין ממש במהירות. נרד למטה ותחת ZackWorks, אני פשוט אגרור את האפקט Serpentine על השכבה. הדבר הראשון שאני צריך להגדיר לו כאן זה ה-path, לפיו הוא עושה את ה-extrusion. אנחנו כמובן יודעים שזה ה-path שלנו, ועכשיו אנחנו כבר מקבלים את ההתחלה של הצורה. הדבר השני זה כמובן הצורה שבה הוא יעבוד. אנחנו רוצים שהוא יעשה את זה עם ה-layer שלנו שקוראים לו green up, וכדי להגיד לו שישתמש ב-layer הזה צריך להפוך אותו מהצורות הרגילות שיש פה כמו מלבן, עיגול, הקסגון, כוכב, לצורה הזאת שקוראים לה cross section layer, שזה בעצם הטקסט שאיתו אנחנו השתמשנו. אנחנו כבר בחצי מהדרך. בנקודה הזאת יש אפשרות להגדיר עוד פרמטרים לגבי האיכות של המעקב ולגבי האופן בו זה ירונדר. אני כרגע פשוט אבחר רק למען ההדגמה את העניין של הצבעים ואראה לכם איך משנים צבעים. אז יש לנו את ה-body color, את זה אפשר לשנות, ושוב במקרה הזה אני אפעיל את הרקע הירוק שיהיה לנו קל לדגום משהו ממנו. אני מניח שהצבע שהוא בחר הוא משהו בסגנון הצבעים שנמצאים כאן. עכשיו יש לנו אפשרות להגדיר את ה-head color, בואו נלך על צבע קצת יותר בהיר, ויש לנו אפשרות גם להגדיר את ה-tail color, בואו נדגום איזשהו צבע ירוק, אולי נקה אותו טיפה למשהו שיהיה קצת יותר כהה למטה. זה הפרינציפ לעבודה עם הפלאגין. בנקודה הזאת אפשר להוסיף מצלמה, מכיוון שהפלאגין הזה מתייחס למצלמה של האפטר אפקטס, הוא ירנדר את מה שהמצלמה רואה. עכשיו אפשר טיפה להתקרב אל האובייקט, כדי שנראה אותו טיפה יותר קרוב, זה כבר עניין של מיקום ועיצוב, כמו תמיד. וכדי לבצע את האנימציה עצמה, אני אוותר רגע על הרקע, שנוכל לראות את הכותרת כפי שהיא. מה שאנחנו בעצם עושים זה משנים או נותנים keyframes ב-extrusion offset. ברגע שאני אוריד אותו למשהו כמו 50, אנחנו נראה שהוא מתחיל בעצם לטייל על אותו מסלול, עד שאנחנו מביאים אותו ל-100% שבעצם הוא נמצא בסוף המסלול עם פנים אלינו. אז בנקודה הזאת אפשר כמובן להמשיך את זה טיפה יותר, כדי לקבל פה קצת הצללה למעלה, אבל מכאן והלאה זה כבר עניין די פשוט. אז keyframe אחד לדוגמה בהתחלה, ב-105 במקרה שלי, ובואו נלך על 0, ונתחיל לייצר RAM preview, והסיבה שאני מראה לכם את זה, זה כדי שתוכלו להתרשם מהמהירות של האפקט. עכשיו, בנקודה הזאת הכל נראה יפה וקל, ואולי אפילו די מהיר, אבל האפקט הזה הוא אחד מהאפקטים הכבדים ביותר שאני מכיר באפטר אפקטס. מבחינת הרנדר הסופי, ברגע שאנחנו נוודא שיש לנו גם motion blur, ונעבור לרזולוציה מלאה, דברים יתחילו ללכת מאוד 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 לאט. ואני בכוונה אמרתי 3 פעמים מאוד. אז התוצאה הזאת היא מצוינת, אבל רק כדי להדגים לכם מה קורה כשהם מפעילים motion blur, ואולי קצת מעלים את האיכות של הרנדר פה למספרים קצת יותר גבוהים, נעמוד כאן באמצע, ואני אגדיל את הרזולוציה לרזולוציה גבוהה יותר. כמו שאמרתי, נפעיל גם motion blur כדי שנבין את התחושה של האפקט. אתם יכולים לראות שכל פריים לוקח הרבה זמן לרנדר. זה לפעמים יש אפילו תחושה שמשהו קרה במחשב, וזה בעצם חושב על זה. זה חושב הרבה זמן. אז יש לנו משהו כמו כמעט 10 שניות במינימום לפריים. אני חושב שאפילו יותר מדובר פה על משהו קרוב לחצי דקה. שזה אומר שכדי לעבוד עם העיצוב הזה עכשיו, ההמלצה שלי היא, אם עשיתם משהו בסרפנטיין, רנדרו אותו, זאת אומרת, יצרו ממנו קובץ, רנדרו אותו עם אלפא צ'אנל, ותיצרו את מה שאני יצרתי פה, שזה בעצם עבודה עם הפרוקסי, שגורם לדברים לעבוד יותר מהר. ואז כשאנחנו לוקחים את
הקומפוזיציה הזאת היא בעצם מרונדרת, אם אני מכניס אותה לקומפוזיציה העיקרית שלנו, הדברים זזים מאוד מהר, מכיוון שפה מדובר על וידאו. תמיד אפשר לחזור ולעשות שינויים, אבל זה הפרינציפ. עכשיו, רק בשביל להציע שיטה חלופית, מכיוון שבכל זאת עברו שנתיים מאז שהפלאגין הזה יצא, יצאו עוד דברים שיכולים לעזור. אני אראה לכם ממש במהירות, יש כאן סרפנטיין אלטרנטיב, וזה בעצם אותו רעיון, רק שהפעם אני השתמשתי באפקט אחר שקוראים לו BCC Extruded Text. האפקט הזה של משפחת בוריס אפקט, הוא הרבה יותר מהיר, מצד שני הוא לא נותן בדיוק את אותה תוצאה, אז הנה התוצאה שהצלחתי להגיע אליה, עם האפקט הזה, ואני מניח שאתם יכולים לשים לב שזה לא נראה בול אותו דבר. נחזור רגע לסרפנטיין שלנו, נלך למצב שנראה את כל הפריים. משהו בעבודה עם הפאת' שיש פה, גורם לאותיות להיות הרבה יותר נעימות בעין, וגם ההצללות בעיניי הרבה יותר טובות. אז כמובן שאפשר להגיע למשהו כזה שהוא דומה. היתרון פה הוא שבשימוש בפלאגין הזה אנחנו מגיעים לרנדר שהוא הרבה יותר מהיר, ובנוסף מדובר על עבודה עם 2 שכבות בלבד, זאת אומרת אין לנו את הפאת' הזה שהיה לנו קודם, אנחנו תמיד יכולים ללחוץ על Edit Text ולערוך את הטקסט כאן בחלון, ומן הסתם פתרון נוסף לאותו רעיון, רק בדרך אחרת. אז ככה על קצה המזלג רציתי להראות ולמצוא אולי איזושהי חליפה אחרת למשהו שכן עובד עם אותו רעיון. החשוב ביותר זה כמובן לבוא עם הרעיון, זה הדבר המרכזי. אוקיי, עכשיו אנחנו ראינו את העניין הזה, אפשר להתקדם הלאה, ומה שאני רוצה להראות עכשיו זה איך בעצם הוא יצר את העץ הזה, שבנוי פה בצורה מאוד מעניינת, משילוב של כמה מסכות, ושוב האפקט המוזר והשימושי של הדשא. אחר כך אנחנו נדבר גם על הענפים, שגם הם מעניינים. אז בואו נדבר רגע על העץ. הנה העץ בקומפוזיציה משל עצמו, ומה שגורם לעץ הזה לצמוח ולראות יותר נכון, כל כך מעניין, זה שוב שימוש ב-layer styles. אם נסתכל רגע על הגזע של העץ לבד, מדובר בעצם במסכה, שוב נפעיל את המסכות שנוכל לראות את זה, ונתקרב לעץ טיפה יותר קרוב, שאם אני אבטל את ה-layer style נראית די משעממת, אין לה נפח, היא לא נראית כמו גזע. אבל ברגע שיש כאן bevel and emboss, אותו אפקט שיש גם בפוטושופ, זה נראה פשוט מאוד משכנע. בנקודה הזאת יש אנימציה למסכה, אפשר לראות שזה מה שדניאל עשה, הוא פשוט הצמיח את העץ על ידי שינוי של המאסק path. מאוד מאוד מעניין, מאוד פשוט, וכשעושים את זה בתזמון הנכון, ומוסיפים גם ענפים, וההקשר הזה של הענפים, אנחנו נסתכל רגע על הגרין טופ, זה שוב קומפוזיציה, שאם נפתח אותה רגע, אנחנו נראה שמה שיש כאן, אני רוצה להראות לכם, זה בעצם עיגולים, אוקיי? מספר shape layers שהם עיגולים, ובואו נחזור לקומפוזיציה הזאת, שמאחדת את כל העיגולים האלה, ועליהם יש שוב layer style של bevel and emboss, מה שהראיתי לפני דקה, ונחזור עוד פעם לטרי עצמו, על ידי הוספה של הפלאגין הזה של ה-hair, אנחנו מצמיחים סוג של ענפים, שבמקרה הזה נראים מאוד משכנעים, כשהם צומחים מצורות גיאומטריות כאלה. ביחד עם הגזע עצמו, יש לנו אנימציה נפלאה של עץ שצומח, והענפים שלו רוחשים קצת ברוח. כאמור, כל הדברים האלה בעצם הם פתרונות של בעיות, כל אחד חושב בצורה אחרת, ואני חושב שנחמד לראות איך דניאל חושב. בואו נראה איך הוא יצר את הענפים פה, שהם גם כן קטע מאוד מעניין. אנחנו נלך לרוט, כיוון שמדובר על שורשים, ופה יש שימוש גם כן במסכה, שמבוססת על 3D stroke. 3D stroke הוא אפקט שעובד על מסכות. אם נבודד רגע את המסכה הראשונה הזאת, ונתקרב שוב כדי לראות במה מדובר, אנחנו נראה שיש כאן מסכה שעליה האפקט בעצם עובד. כאשר משלבים את 3D stroke ביחד עם עוד ועוד מסכות, וזה בעצם מה שקורה כאן, ומנקזים אותם בעצם, מוסיפים אותם אחד לשני, כשכולם יוצאים בסופו של דבר, מאותו שורש ומשמשים כענפים, עם אנימציה מאוד פשוטה בערכים של האופסט, אפשר להגיע לתוצאות מאוד מרשימות. מה שהופך את הדבר הזה להיות מאוד ריאליסטי, זה הטייפר הזה שיש כאן. אני רק רוצה להראות לכם אחד מהם, נפתח, נגיד רק את הראשי הגדול הזה, נתקרב אליו אפילו עוד קצת, ואני אוותר רגע על הטייפר. אנחנו נראה שיש לנו בעצם סטרוק שהוא מאוד דומה לקו, לאפקט סטרוק שיש באפטר אפקטס. אני אוותר רגע על המסכות, כי
כבר הבנו שזה זז על המסכה עצמה. השימוש בטייפר, שזה הקצה, הופך את זה למשהו שהוא קצת יותר תלת-ממדי, ונראה הרבה יותר אותנטי. כמובן שהאפקט הזה מכיל עוד הרבה פרמטרים, יש באתר כמה מדריכים שמסבירים יותר לעומק גם עליו, אבל שוב, השימוש בכל הדברים האלה ביחד, עם תזמון נכון, יוצר סוג של ענפים, שבעצם צומחים כרגע בשום מקום. אבל ברגע שאנחנו לוקחים את הקומפוזיציה הזאת, וכמו שאתם יכולים לראות, שמים את הענפים בהקשר הנכון שלהם, זאת אומרת, אם נחזור רגע לקומפוזיציה הראשית, ונראה שהענפים בעצם נמצאים כשכבה מתחת ללוגו, מתקבלת כאן בעצם סוג של פעולה הדדית, שברגע שהדשא צומח, אולי גם השורשים יוצאים שם למטה. וכמובן כל הדברים האחרים מצמיחים לעצמם טבע שמתחבר כמו שאנחנו רואים ביחד. ועכשיו, אחרי שהסתיימה לעבודת הקומפוזיציה, מה שיעזור למכור את השוט הזה, זה בעצם סאונד אפקט. הסאונד חשוב פה לפחות כמו התמונה. בטיימליין הזה יש הרבה שכבות של סאונדים שמחוברים בדיוק לתזמון הנכון שהם קוראים מבחינה ויזואלית. אני באופן אישי לא הייתי בוחר באפטר אפקטס לבצע עבודת סאונד, אבל במקרה הזה זה מה שיש לנו. אז בואו נרחיב רגע את הטיימליין ונוותר על השי כדי שנוכל לראות את כל הליירים שמסומנים באייקון הזה. וכמו שאתם רואים, יש כאן הרבה מאוד קבצי סאונד אפקט שמתאימים למה שנקרא התרחשות שיש ומתוזמנים בדיוק במקומות הנכונים, ככה שברגע שאנחנו רואים דברים, אנחנו גם שומעים אותם. בואו נעשה ראמפ ריוויו קצר בשביל לשמוע ולראות את הכל ביחד. אני חושב שמספיק כמה פריימים. וזה באמת מה שעוזר למכור את זה ולעשות את זה כל כך חמוד ומקסים ואנושי. כל הכבוד לדניאל, תודה רבה ששיתפת אותנו. ולסיום אנחנו נצפה בתוצאה הסופית עוד פעם ככה במסך מלא, כדי ליהנות מהיצירה הירוקה הזו. אם גם לכם יש פרויקטים מעניינים שיצרתם ואתם מעוניינים לשתף את כולם, שלחו לי אותם, אני אעבור עליהם, ואם זה יהיה בהחלט מעניין ושווה, אני אשמח להדגים, וכמובן לתת לכם קרדיט, להפנות את כולם לעמוד שלכם, לאתר שלכם. אז כנסו לדף של דניאל, צפו בדוגמאות הנוספות שהוא הכין, אני שוב מודה לך שהסכמת לשתף אותנו בעבודות שלך, ועד הפעם הבאה שניפגש, אני מאחל לכם יום יצירתי ומוצלח, וכמובן חג שמח.